חיים שאמרו, זה לא עובד. יש להם פתרונות לאחר. גם אין דרך לפיקוח. אין, הכל סגור. הם מקבלים כסף, אותם אלה שנותנים את המסמך הודית, הם אלה שמקבלים כסף, נותנים את החותמת, וממשיכים. יש שם תורה, יד שמיים, דלים. יש ישיבות, דברים. לא נשאר קהילה יהודית מאז הקורונה. אבל גם אסור יותר מדי לפרסם בית כנסת, אמרו לנו צריכים בסתר. אסור, יחסית הסינים אוהבים את היהודים. אבל אסור לקרוא שם בעברית. לנוצרים סגרו שם כנסיות. אסור לקרוא בעברית. מותר, מותר, הכל בסדר. לא, לא, החוק אומר שאסור. החוק אומר, אבל הם לא מזיקים. כל עוד לא עושים איזו שטיפה לסינים עצמם, ולא מנסים למשוך סינים. אתם מדברים סינית? קצת, כן. לא 100%, אבל... מסתדרים ברחוב. מסתדרים. אגב, בדיוק סיפרתי לצדיק מור שהסינים פתחו אוניברסיטה בישראל, בפתח תקווה, ממש בשנה האחרונה, שבעצם מחליפים סטודנטים בין ישראל לבין סין, וזה חלק כדי ללמוד גם את הכלכלה, ומי ששותף בזה זה עמותה שאני הקמתי, במשרד התיקים, ושותפים בה גם סינים. שאלנו בלוס אנג'לס לפני שנה, חצי שנה, אם מישהו יודע כמה חוליות יש לסיני בגב. שאלה טובה. או אחד יותר או אחד פחות, אבל כנראה לא אותו דבר. פחות. קרוב ל-18, לא? פחות. פחות חוליות מ... כמו שמאמינים, אפשר לאכול את כל מה... שניים 36. שתיים, שש. כמו שמאמינים, שאפשר לאכול את כל מה שמפנה את הגב שלו לשמש. הגמרא אומרת על דור המבול שהם היו כל כך בקיאים בכישופים, אז הגמרא אומרת שמאיפה בא הזהב, השורש של הזהב זה לא מהאדמה, זה מהשמש. כי השמש נותנת על מקומות מסוימים בעולם חום מסוים, שהחום הזה יוצר את הזהב בתוך האדמה. והגמרא אומרת שאנחנו אומרים שאנשים הולכים לעשות בדיקות ב... אדמה אם יש זהב או לא, וחופרים ומפסידים מיליונים, אם יש נפט, אם יש כך, אם יש כך. אם ימצאו מכשיר שיבדקו מהשמש איפה פה היא נותנת סוג כזה של חום, ופה סוג כזה של חום, יוכלו לדעת פה יש זהב, פה יש נפט באותם מקומות. לא צריך לחפור פה לבדוק ושם, אלא למצוא מכשיר איך בודק את הכוחות של השמש בכל מקום, ומשם אפשר יותר בקלות ויותר בזול לעשות חפירות ולמצוא נפט. או זהב או מה. אז מה היו עושים דור המבול? הם היו יודעים, השמש למדינה הזאת נותנת כוח של שמש כזה, להוציא 1,000 כיכר של זהב. אז הם היו משביעים את השמש, אל תתני את הכוח לפה, תתני לפה, ואצלם היה גודל. היה דברים. וכך גם בחיטה ובסעורה. הם היו משנים את סדרי מעשה בראשית בכישוף, לקחת את כל הברכה אליהם. כך כתוב בספרים. אז נחזור לשאלה. גזל, למה גזל שבר את הכל? אנחנו חושבים, כבוד הרב, שרשום הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. בן איש חי אומר שמי שיש לו יראת שמיים יכול להשפיע יראת שמיים על אחר. ואדם שגוזל אין לו יראת שמיים. ואם כל הדור גוזל, זה אומר שכל הדור יאבדו את היראת שמיים, והקדוש ברוך הוא לא יכול להשפיע עליהם יראת שמיים. כל הדור, כל התורה תלך ותשכח. חזק. נגיד תשובה שיש בה הרבה מוסר שצריכים לחדד אותה בראש של כולנו. רבי מנחם מנדל מרימינון אומר שאנחנו רואים הרבה ילדים שהולכים לחדר, לישיבה, וגודלים, והולכים בדרך השם, בדרך טובה, ופתאום גודלים וכופרים בהכל ומתרחקים מהכל. והוא אומר גם בני צדיקים, שאבא היה צדיק, ואבא היה רב, ואבא היה תלמיד חכם, ועושה מעשים טובים והכל טוב, הילדים גודלים עוזבים בדרך השם. אומר רבי מנחם מנדל מרימינון, למה? הוא אומר, משום שהאבא לקח כסף לא ביושר. גם צדיקים, הכסף שהיה אצלם היה לא כסף נקי. והכינו את הילדים כסף שיש בו רבב של גזל, אז הילדים פורקים מאוד והולכים בדרך לא טובה. אז על פי היסוד הזה, אפשר לבאר ולומר יסוד עצום. מה היה בדור המבול? הקדוש ברוך הוא לא היה מחריב את העולם אם הם היו עושים רק עריות או רק משהו אחר. כן, הם חטאו בעריות, מחר יחזרו בתשובה. הקדוש ברוך הוא ראה שיש גזל, אז מה קורה? אז הילדים לא ילכו בדרך השם. אם ילכו בדרך השם, אין קיום לעולם הזה. כמו שכתוב על אצל משה רבנו, ויפן כה וכה,
לפני שהוא הרג את המצרים, הוא ראה אם עתיד לצאת ממנו מישהו, הוא ראה שלא עתיד לצאת כלום, הוא הרג אותו. אם יש גזל, אין שום קיום שהילדים של האדם יוכלו להמשיך ללכת בדרך השם, בדרך טובה. אז בדור המבול היה גזל, אין לזה המשך. אין לזה המשך, הקדוש ברוך הוא אמר להחריב את העולם. הילדים שלהם אוכלים גזל, אין לזה המשך, לגמור, לסיים את הסיפור של העולם. עוד הרב, כתוב גם בספר דברים שהבן לא נענש על האבא, והאבא לא נענש על הבן. כאילו, אז למה אני אמור לקבל עונש על אבא שלי? אם הוא חטא, למה אני... נשאר שאלה אחרת, אם פתחתם את זה, כמה זמן היה שיעור? כמעט שעתיים. נשאר שאלה צדיק, שאלה אחרת, מכיוון אחר. אלו דברים שאדם אוכל, פירותם בעולם הזה, הקרן קיימת לו לעולם הבא. אלה דברים שאדם אוכל פירותם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. ואלו הם. נו. תורה, עבודה, רגילות חסדים. בקול, מישהו יגיד בקול. תורה, עבודה, רגילות חסדים. לא, לא. כל בוקר בתפילה, נו. הפאה והביקולים. כיבוד אבאל, כיבוד אבאל. הבת של אדם אשתו. יש לאשתי, רגילות חסדים. הכנסת אורחים. בן אדם לחברו, בן אשתי ישו אותם, דבר רגע. יש עוד מצווה. כיבוד אבאל. יש עוד מצווה שלא מוזכרת. שילוח הקן. איפה שילוח הקן? מה כתוב על שילוח הקן? כי יקרא קן ציפור לפניך בדרך, איפה הכי? שלח, תשלח את האם ואת הבנים, תיקח לך למה? דרך תאמין. ארכות ימים. ארכות ימים בעולם הזה וגם בעולם הבא. מי שיזכה, אולי זה משהו נדיר, קצת פחות... אז אנחנו אומרים, אלו דברים שאדם אוכל פירותם בעולם הזה וכן, כן, תמיד לא לעולם הבא. כיבוד אברהם, אמרות שלו ולשאול את... אתה אומר, איפה? למה לא אומרים בפנים? כי שילוח הקן. אבל שמעתי קרה כאן ציפור לפניך, נגיד ש... זה לא עבודה שלנו, כי קרה כאן ציפור לפניך בדרך. זה מקרה של הקדוש ברוך הוא. תשובה יפה, תשובה יפה, תשובה טובה, תשובה יפה. אבל נתעמק עוד. מה? למה הם לפנים גם שילוח הקן? למה שילוח הקן נחסר? למה שילוח הקן נחסר? אוריין צדיק, למה שילוח הקן נחסר? רבי ירמם, למה שילוח הקן נחסר? למה? למה צדיק שילוח הקן נחסר? למה? אולי זה חוק? זה פעם אחת. מה צדיק פעם אחת? כיבוד אברהם, יש כל הזמן, זה לא מוזכם מן הרבה. שילוח הקן, זה לא אומר כמה אני עושה את המצווה, אני במצווה. אבל מצווה שהיא באה לפני האדם, זה דבר שזה, זה המסמר, וזה דבר שצריך לעשות. אז צריך לבאר ולומר יסוד עצום. אדם שעושה מצווה, הוא לא יכול להיות צדיק לשעצמו ולצייר משהו אחר. בשילוח הקן, בכיבוד אברהם, שלום בלבר לאשתו, לימוד תורה, בשילוח הקן אתה עושה מצווה, אבל אתה מצייר את האימא. האימא שהברחת אותה מהציפורים, מהגוזלים, היא מצטערת. אז זה מצווה, ויש בה משהו. לכן לא שמים אותה בתוך החבילה הזאת. אותו דבר, הגמרא אומרת, משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, הודיעני אשר, ביקש מהקדוש ברוך הוא, משה רבנו מהקדוש ברוך הוא, שלוש דברים. ואחד מהדברים, ביקש משה רבנו לדעת, למה יש צדיק, ורע לו, יש צדיק וטוב לו, יש רשע ורע לו, יש רשע וטוב לו. אז יש על זה הרבה מפרשים, אז צדיק בן צדיק, צדיק בן רשע, מפירוש צדיק בן צדיק, הוא צדיק, ואבא שלו היה צדיק, או הוא צדיק, ואין בו שום דבר קטן של עבירה, אז טוב לו, אבל אם יש בו הוא צדיק, יש בו משהו קטן של עבירה, אז רע לו, רשע, רשע גמור, רשע שיש לו קצת מצוות, טוב לו, פירושים אחרים אומרים, צדיק בן צדיק זה הפירוש שהוא צדיק פה וגם בגלגול שעבר היה צדיק. מפרשים אחרים אומרים, אז טוב לו, צדיק פה וגלגול כשעבר היה רשע, אז רע לו. צדיק זה הפירוש שהכל אצלו שלם. במצווה של שילוח הקן, אתה פה עושה טוב ושם הדבר לא טוב. לא דבר לא טוב, משהו שמצייר. זה היה בעיה גם עם נוח. נוח היה שלם לשם, היה צדיק. אבל בעיה עם אנשים שהוא לא התנהג איתם כמו שצריך. אז איך זה מאריך ימים? אם הוא בכל זאת גורם, לכאורה, מצווה, חסון, מצווה ורבה, ורבה, על פי שהתורה, נכון, נצרה אותנו.
למה הוא מאריך ימים? שאף על פי שבחינה שכלית זה דבר קשה לעשות, ואם הכל אני עושה כי אני מאמין בשם, אז זה תקבל אריכות ימים. מהמפרשים אומרים שאז הציפור בוכה, ואז כנסת ישראל בוכה, והקדוש ברוך הוא נזכר בבני ישראל, ואז מרחם על עם ישראל. עוד דבר, בקצרה נאמר עוד יסוד עצום. התורה הקדושה אומרת לנו על נוח, מאמין ולא מאמין. מאמין יבוא מבוא ולא מאמין. מה זה מאמין ולא מאמין? נוח, שהשם העיד עליו, איש צדיק תמים היה בדורותיו, מאמין ולא מאמין, תאמין אמונה שלמה, מה זה מאמין ולא מאמין? שבשימון עצמך בירה. יש רבי נוסעת בקוד הרב, שהוא אומר שבני נוח לא מצווים על שיתוף. כאילו, לא מאמין, אבל כאילו יכול אוכז בעוד כמה דברים. כבוד הרב אמר את זה, אנחנו חושבים שהוא מאמין שהקדוש ברוך הוא יביא מבול, אבל אולי שנייה לפני הוא מאמין שהקדוש ברוך הוא ירחם על עם ישראל ולא יביא את המבול. חזק, טוב. מישהו רוצה עוד לומר? אני מאמין בעצמך להיות מתיך כמו רבי חנן גדול. אי אפשר, כל אדם כוזב, כמו שהרב לימד אותנו, שאי אפשר לדעת, כל רגע יכול להשתנות. ישמעו צדיקים יסוד עצום. כתוב שמתי שיש צדיק, צדיק וטוב לו, שהוא צדיק מושלם. הצדיק מושלם כמו משה רבנו, שמשה רבנו היה צדיק מושלם, מתי שבני ישראל כולם עשו עבירה וחטאו בעגל, מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה? שהוא היה צדיק מושלם, אני אמחק את כל עם ישראל ואני אעשה אותך לעם חדש, בני ישראל חטאו בעגל, ייגמר עם ישראל, אני אמחה את עם ישראל, ואותך, כמו אדם הראשון, אני אקים אותך לדור חדש. משה רבנו יכול להגיד כן, משה רבנו יכול להיות נוח החדש. הקדוש ברוך הוא היה עושה איזה רעידת אדמה, פותח את האדמה, נכנסים כולם סוגר, היה נשאר משה אחד, השם היה יוצר לו אישה, היה בורא עולם חדש, משה היה בנייה כמו נוח איש חדש, בונה עולם חדש. זה, משה היה מושלם, היה צדיק, ואם יש איזה עבירות ודברים לא טובים, אז הזכות שלו מגינה על עצמו, בעיה של כולם זה בעיה של כולם, כולם רשעים. מה משה רבנו עשה? משה רבנו לא רצה את זה. פחד מזה, ירד למטה, לקח את הלוחות, שהשם אמר לו את זה, הוא לא עשה כלום, הוא לא השאיר שם את הלוחות, לא. לקח את הלוחות, ירד איתם, התקרב, מתי שהוא הבין מה הם עשו, שבר את הלוחות. מה משה רבנו עשה בזה שהוא שבר את הלוחות? אז הוא לא היה צדיק גדול, כי הוא עשה איזושהי עבירה, הוא שבר משהו של אלוקים. אלוקים הפקיד בידו את הלוחות, הם היו פיקדון, והוא שבר את זה, אז הוא עשה משהו לא טוב, אז הוא כבר לא צדיק מושלם. אז הקדוש ברוך הוא לא יכול להרוג את כולם, להשאיר אותו לבנות, לבד ולבנות עולם חדש. כי הוא כבר לא צדיק לבד, יש בו איזה פגם. מה עשה נוח? נוח ראה שהוא צדיק לבד בדור. מה עשה? הקדוש ברוך הוא יצטרך להרוג את כולם, גם את הילדים שלו, את כולם, הכול לבד. כי אותך ראיתי לבדי, אתה לבד הצדיק. לכן מאמין ולא מאמין. התחיל לעשות שאלות באמונה, על ידי השאלות באמונה. הקדוש ברוך הוא לא מושלם, אם הוא לא מושלם, צריך להישאר עוד אנשים. הוא לא יכולים לקחת אותו ולעשות אותו עולם חדש. שטייס. בירבן, הבנתם? מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? אולי אפשר לחדש, אולי מכילה, כשמשה רבינו אמר, מכה נינה מספריך, שהוא אמר, אני מוכן להימחה, נוח לא עשה לכם, לא עשה את זה. נכון? הוא לא בא בגישה כזאת, הוא יותר הלך לבד בצד. אז אם לוקחים מכה נינה הפוך, זה אני נוח. כי מי נוח, כי בכל המחאה. מחנינה זה בדיוק הפוך ממה שהוא עשה. אבל זה גם ממשיך, אני נחמן בעצם. זה גם מחנינה מסתברה. אז זה סתם, זה משהו, אבל אפשר לראות שההתחלה, נון חץ, זה בעצם אני נוח. בדיוק הפוך ממה שהוא היה צריך לעשות. הוא הלך לצד במקום לחזק אותם, כמו שמשה רבנו שזרק ושבר את ה... אתה יכול... כן, צדיק. יש תשובה בשביל זה. כי משה רבנו... הוא חשב שהקדוש ברוך הוא עשה ברית עם אברהם אבינו, והוא שמח על זה. אז כמו כביכול, כשרבינו אומר לקדוש ברוך הוא, אני יודע מה, כבודך, אתה לא יכול למחות, כי אמרת לאברהם אבינו, הנוח לא, עוד לא. חזק. מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? כן? רואים משה רבינו ש... אני חושב שאני אמרתי לכל שאני אסך לגוי גדול
אבל בכל אופן, מעושה קלה שתחת חופתה זינתה. הקדוש ברוך הוא מתן תורה, זה היה חופה, וירצתיך לי לעולם, וירצתיך לי לצדק ומשפט, זה היה חתונה. ובתוך החופה בני ישראל חטאו, זה היה דבר שהוא קשה ביותר. שתי חטאים קשים היו בהיסטוריה. אחד, חטא אדם הראשון שאכל מעץ הדעת, והשני חטא העגל. זה לא עוד איזה עבירה שאדם שבר כוס. זה היה דבר שהוא היה משמעותי ביותר, ודבר חמור ביותר. הקדוש ברוך הוא הוציא אותך ממצרים, נתן לך את הכל, ואתה לוקח עגל, ואומר, אלה לוקח הישראל אשר יוציאו לך ממצרים. יש דברים שכל דבר אתה אומר, מה ורחמה על כל מעשה, ואני אעשה עבירה, ורחמה על כל מעשה, כל האומר שקדוש ברוך הוא מתן, אני בתור בני מאה וכו'. לא. מהי הגודל של הטבע? לשון. 30? 30 אמה. 350. תזכרו כל הזמן. 300, 30, 50. אמרנו ב-30 אחוז הראשונים של השיעור שהקדוש ברוך הוא אמר לנוח להביא 2-2-2 מכל חיה, זוגות זוגות, וברגע האחרון הקדוש ברוך הוא אמר לו, למין החיה הטהורה תביא 7-7-7. שבע. למה? מה השתנה? ונוח בנה את התיבה לזוגות, ופתאום היה נס, פתאום אומרים לו להביא עוד 7-7, מאיפה הוא יביא? מאיפה יהיה לו מקום? והיו שם בנס. אז כתוב בספרים הקדושים שהקדוש ברוך הוא החליט ללכת על העולם במצב קשה, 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 מרוב החטאים. ובשבעה ימים שהיו של מתושלח, השבעה ימים האלה הרפו את הכעס של הקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא אמר, תביאו 7 טהורות, במות טהורות, שבשבע האלה, אחרי המבול, יהיה אפשר להקריב קורבנות ולהפחית את הצער שיש בעולם. אז מאיפה נכנס השבע האלה בתוך 7 ימים של האבל של מתושלח? שם נכנס עוד רחמים לאחרי המבול שהקדוש ברוך הוא יטיב ושיהיה טוב. כמו נחמה. שם התחילה... מה צדיק? מתושלח מת 7 ימים, הקדוש ברוך הוא היה צריך לתת את המבול. ומתושלח נפטר. ואז הקדוש ברוך הוא לכבודו של מתושלח 7 ימים, 7, לא החריב את העולם. ובתוך השבעה האלה הקדוש ברוך הוא התרצה לא להכניס קורבנות מהחיות הטהורות, 2 כמו החיות הטמאות, אלא 7 שאחרי המבול יוכלו להתחיל להקריב קורבנות, לעשות רחמים מתי שיהיה כעס בעולם. אז זה היה בתוך השבע האלה, ימים האלה של מתושלח של השבעה. כן, רבי שימו. אם הרב הזה שם וכל העולם, הכל המורכב, הכל תחום החופה, מה יש לעשות? עדיף למעלה טוב, אולי קצת גיהנום, אבל... מישהו אמר שלמעלה טוב? גיהנום, אבל אחרי זה שקט רב. גיהנום מה גיהנום? גיהנום תלוי. גיהנום לאנשים שפה עשו משהו קטן בלי ברכה, שם. אדם שעבר דאורייתא או דברים חמורים, לא פשוט להגיע לגיהנום, גם גיהנום זה זכות גדולה. דין רשעים בגיהנום י"ב חודש, אבל להגיע לגיהנום זה לא פשוט. אדם שעבר על דאורייתא, ואדם שעבר גלגולים, וצריך לעשות גלגול בחיה, בבהמה, השם ישמור, גלגול באבן, זה הגלגול הקשה ביותר, ודברים... בינתיים אף אחד לא סיפר לנו מה יש למעלה, מה זה למות. דמיונות, סיפורים, אנשים הרגישו שעלו לשמיים וירדו, לקחו כמה כדורים יותר מהמינים. אנחנו לא מאמינים בכל הדברים האלה. לא מאמינים. אף אחד לא היה למעלה, ואף אחד לא היה... אף אחד לא יכול לספר לנו מה היה למעלה, ואף אחד לא יכול... הקדוש ברוך הוא רוצה שהמוות יהיה דבר נסתר, אף אחד לא יודע מה זה המוות. אף אחד לא יספר לנו מה זה למות. יש משהו שמספר בתורה איך מתים? בביאבם יש משהו שמספר, אנחנו לא יודעים. לא יודעים מה צדיק. הקדוש ברוך הוא העלים את זה מעיני כל חי. גם אף אחד לא יודע מתי ימות. אדם יכול להיות גיבור, בריא, בן 20-30, מחר ימות. הוא לא יודע. דוד המלך ביקש, הקדוש ברוך הוא נתן לו את הרמז הגדול, אתה תיפטר בשבת. זהו.
מוות, אנחנו לא יודעים מה זה מוות. מה יש למעלה, איך יש למעלה, אף אחד לא יודע מה זה. אז לבוא ולספר למעלה, גמור אומרת, בית הלל בית שמיים נמנו וחלקו, האם נוח לו אדם שנברא או שלא נברא, אחרי שנתיים וחצי אמרו, נוח לו אדם שלא נברא. עכשיו שנברא היה אסור בתורה, אבל מה זה למות, מה זה, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים, אנחנו באמת לא יודעים מה... מה את מספרת? כמו שהגיע בראש השנה, שישן בבית הקרות, שמה, שמה? על החטים, על כך, על כך, כן. אנחנו עוד לא יודעים מה אדם מת, מה זה מת. סיאנסים. לא יודעים. בגלל אנחנו לא... אנחנו רואים ששאול המלך הוריד את... היום תפרשו את זה כסיאנסים. לא מאמינים בדברים האלה. לא מאמינים בדברים, אנחנו מאמינים בתורה, בתמימות, תמיד תהיה עם השם אלוקיך, לא לחקור אחרי הנסתרות, לא לחקור אחרי דברים שאתה לא צריך לדעת אותם, תחיה עם עצמך בתמימות, ביושר, תתפלל, מה שאתה צריך, תבקש מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ייתן לך, אל תנסה במופלא ממך, אל תדרוש דברים שאתה לא צריך לדרוש אותם, תלך לדברים בתמימות, תחיה בתמימות, תחיה שכלי, תחיה הגיוני, תחיה רציונלי, זה כן, תתחיל לחיות בדמיונות, עבודה זרה זה לא רק שמשתחווים לעגל, עבודה זרה גם זה כל אדם שעושה דבר זר, מקדש אותו, זה גם עבודה זרה. דבר זר, אדם שמקדש עכשיו את השעון שלו זה עבודה זרה, אדם שמקדש את האוטו שלו זה עבודה זרה, אדם שמקדש כל דבר זה עבודה זרה. וזה לא תטור אחרי לבכם וכי עיניכם אשר אתם זונים אחרים, אדם לא יטור אחרי הדברים האלה. אז מחילת, רק נסגור זה, אז כל הדברים שאדם הולך איתם לא בתמימות, אלא הולך איתם בתחכומים ומנסה לדעת נסתרות, כל הדברים שאנשים הולכים למגלה עתידות. אדם הורס את המזל שלו. עם ישראל מעל המזל, מעל הכוכבים, מעל הקלפים, מעל המזלות, מעל... מה, אז אתה אומר שבן אדם יגיד לך, אין לך רע? אוי ואבוי. גם יכול להיכתב על האדם את כל הרע שבעולם ובסוף לא יהיה כלום. נו. ואם מישהו אמר יהיה, אז יהיה. אדם שהולך לרב או למישהו שאומר יקרה לך ויקרה לך, אל תלך לשם יותר. וזה מה שאנחנו אומרים. ההבדל בתורה, הבדל של רב שהולך בדרך נכונה, לבין כל המקומות האחרים. אדם הולך לכל מקום של בית תפילה וכל... מה אומרים שם לכולם? אתה רשע, ואתה רשע, ואתה רשע, ואתה לא טוב, תהיה טוב, אתה לא בסדר. למה? כי אם אדם יגיד, אני צדיק, אז מה יש לרב לעשות? אז הרב צריך להגיד לכולם, אתה רשע, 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 אנחנו אומרים על כל הדתות. צריך להגיד לו, אתה טוב, אתה צדיק, הנה, זה הדרך הנכונה. אולי עכשיו אתה לא צדיק, אבל זה הדרך הנכונה. לא לתפוס את האנשים בצעקות שאתה לא בסדר, אתה רשע, אתה גנב, אתה לא עולה. זה דרך השם, זה דרך התורה. תהיה חכם, תלך בה. אבל ליצור כל היום, לרדות בכולם, אתה רשע, רשע, כי אדם פוחד שלא יבוא לשמוע אותו, אם הוא לא יצעק, אם יגיד, כולכם צדיקים, אז בשביל מה נבוא לפה? צריך ללכת בדרך של קירוב. ולהיזהר מכל הדברים האלה שיקרה לך, הכוכבים, או אתה עומד להפסיד, אתה עומד לכך. השם מתאים, החתונה מתאימה, לא מתאימה, מה מתאימה, מה מי יודע מה מתאימה. אז יש את החשבון שעושים כפול 12. היום זה עולם אחר, מתאים, לא מתאים, תשברו את השידוך, מה תשברו את השידוך? מה תשברו את השידוך? אנשים מסכנים, 6 שנים, 4 שנים, 3 שנים ביחד, מול החתונה, לא, לא, זה לא המזל. מה לא המזל? מישהו אומר לך מה המזל? דברים של טיפשות, דברים של חוסר דעת, דברים של חוסר דעת. אדם צריך להיות, לקחת גם את הדרך של התורה בצורה נכונה ובצורה אמיתית. כן, צדיק. אולי הרבה מאמין ולא מאמין, ואולי הרבה מאמין שהרבה פעמים אנשים תקועים בנפש, רוח, נשמה, לא עולים לחיי יחידה כשהם עושים תשובה, כי מציאות כבוד הרב שבן אדם, הוא מתקדם בעבודת השם, הוא רואה שככל שהוא רוצה להתחזק, העץ הרע מתגבר עליו יותר, ואז הוא יוצא מצב שהוא מפחד, ואז הוא כמו עושה הסכם שלום עם העץ הרע, אני לא מתחזק יותר מדי, אני נשאר במצב הרע, ואתה תזיק לי, ואז הוא כל הזמן נשאר בחיים כבוד הרב באותו מצב, הוא לא מתקדם כי הוא מפחד, זה אולי מיצרי, אולי מיוצרי, מצד אחד הוא רוצה להתחזק, מצד שני העץ הרע אומר לו, תיזהר, הוא תתחזק יותר מדי, אז איך כבוד הרב? בן אדם שובר את זה ומצליח להתעלות כבוד הרב מעל הדבר. ועוד פעם תחזור צדיק. רואים כבוד הרב שכבוד הרב אמר שנוח היה מאמין ולא מאמין. מצד אחד הוא רצה לקיים ציווי השם, מצד אחד היה לו אינטרס מחופחד מכל מיני דברים. כבוד הרב אמר בשבחי
שהרבה פעמים אנשים תקועים בתשובה שלהם בשלוש, בנפש רוח ונשמה, ועולים לחיה היחידה, ואז ככה כל החיים תקועים. כי בן אדם מצד אחד הוא רוצה להתחזק, אבל הוא רואה שככל שהוא מתחזק, הניסיונות מתגברות עליו יותר, ואז הוא מפחד בעצם לעלות יותר מדי, כי הוא רואה שיכול להיות שיקרו לו דברים לא טובים. אז הוא כמו עושה הסכם שלום מעץ הערה, אני לא אתחזק יותר מדי, אתה אל תזיק לי, הוא נשאר במצב רדוד כזה כל החיים. הוא לא מתעלם. עושה הסכם שלו עם היצר. זה לא בעצם, זה כאילו עבודה בתת מודע, זה לא בעצם. לא כדאי לעשות הסכמים עם השטן. בתת מודע, טעות. צריך להגיד לתת מודע, אין הסכמים עם השטן. אין הסכמים עם היצר הרע. היצר הרע זה דבר שאין איתו הסכמים. כל הסכם שתעשה איתו, זה רק פתח את הצרה, דחית את הצרה ליותר גדולה לזמן אחר. אין הסכמים עם השטן. אדם כל הזמן, לפעמים רץ מהר, לפעמים רץ פחות מהר, אבל תמיד רץ. הסכמים עם השטן הטעו שהתחלת ליפול. מבינים צדיק מה שאתם אומרים. אבל אנחנו עונים בזה בצורה חדה, אין הסכמים עם השטן. עם השטן עושים, תדעו, שמתי שאדם מתחיל להיכנע לדברים, אוי ואבוי לו. עברנו מצבים קשים בחיים, קשים שאפשר להבין אותם. ותמיד שמרנו על משהו חזק בנפש שלנו. ואמרנו את זה גם בזמנים המרים והקשים ביותר. אמרנו לעצמנו פתגם שהוא פתגם חזק ביותר. יותר טוב לחיות חצי חיים על הרגליים, מלחיות חיים שלמים על הברכיים. מתי שאדם נכנע לדברים שהם יסודיים בנפש, אז אדם הזה הוא מתחיל לאבד את הכל, את כל הנכסי צאן ברזל שלו בנשמה, הוא מאבד עד שהוא נהיה אדם שהוא כעלה שנחתך והוא נידף ואין בו שום כוחות. אדם שמתחיל לאבד עקרונות יסודיים בנשמה, עיקרון הזה ועוד עיקרון הזה ועוד עיקרון הזה, אם אתה מתחיל לאבד עקרונות יסודיים בחיים, אז אתה מתחיל להיות משועבד לדברים אחרים, לכוחות אחרים, לאנשים אחרים, ואז יותר טוב חצי חיים על הרגליים מחיים שלמים על הברכיים. כי אדם שחי על הברכיים והחיים שלו נגררים בלי שום עמוד שדרה ובשום עמידה שהוא עומד, החיים שלו לא חיים. זה אדם שמת, חי ורק מחכה ללוויה שלו. יכול לחכות ללוויה גם 60 שנה, אבל הוא מת בנפש. חכה ללוויה 60 שנה. אדם אסור לו לעשות פשרות על יסודות חזקים בחיים. יש יסודות שלא מתפשרים עליהם. ואם אתה מתפשר בכל דבר, גם עם הילד הקטן שלך, שאם הוא שובר איזשהו משהו בחינוך, ואתה מתפשר עם זה, אתה בסוף תאבד את הילד, וגם תאבד את עצמך. או שהילד יראה אותך כמו כלום. אם אתה מתפשר עם התלמיד שלך, אם אתה מתפשר עם העובד שלך, אם אתה מתפשר עם אשתך, או שהאישה מתפשרת עם בעלה, אפילו דברים שהם קטנים. אבל אדם אסור לו פתאום ללכת ולהתפוצץ ולצעוק, אתה גורם לי, את גורמת לי להתפשר על משהו שלא צריך להתפשר. לא, להסביר את הקווים. ואם זה דבר שמישהו מנסה לשבור לך את הקווים של הנפש שלך, השותף, החבר, הבן, הבת, ושובר את הקווים היסודיים האלה, אז זה מאבד את כל הכבוד בין השותפים, בין הבעל לאישה, בין האבא והילדים, בין הילדים לבעל. יש יסודות שלא מוותרים עליהם. ואדם אסור לו לוותר, וברגע שאתה מתחיל לשבור יסוד ועוד יסוד ועוד יסוד ועוד יסוד, אז אדם הוא כבר... אין לו... גם בפני העולם, גם בפני החברים, גם בפני המשפחה וגם בפני עצמו. ואדם שמאבד בפני עצמו את הערך שלו, גם אם הוא ילך עם הראש מורם ויראה שהוא חזק וגיבור, רוב האנשים שמראים שהם חזקים וגיבורים בפני הם קטנים ופחדנים. אבל אדם צריך לשמור את היסודות שלו הנפשיים חזקים ביותר ולדעת את העקרונות שלו. אדם שלא חי עם עקרונות, אז כן, כל דבר, יש דברים שאדם יכול להתפשר בחוכמה ולדעת את הגבול עד איפה להתפשר, אבל יסודות לא שוברים אותם. לא שינו בני ישראל שמם, לשונם ומלבושם. אפילו גוי אומר ליהודי, תחליף את השרוך נעל, אם לא נהרוג אותך, תהרוג אותי, אני לא מחליף את השרוך נעל. ואפילו שאת כל התורה כולה, עוברים על כל התורה כולה. כל התורה מחיילים שבת הכל, בשביל פיקוח נפש. חוץ מגילוי עריות, שפיכות דמים בעבודה זרה. זה שלוש דברים שתמות ולא תעשה אותם. גילוי העריות, תגידו לאדם, תעשה עבירה של העריות, אם לא נהרוג אותך, תהרוג אותי. שפיכות תמיד, תהרוג אותו שתהרוג אותי, תהרוג אותי. עבודה זרה, תעבוד עבודה זרה שנהרוג אותך, יהרוג אותך. אבל בשעת השמד, אם באים ואומרים לך, תיבש שרוך נעל אדום או לבן,
בזמן שכולם מלבשים שחור, ואומרים לך, בגלל שאתה יהודי, תמות ואל תשבור יסודות. תמות ואל תשבור יסודות. יסודות עקרוניים, אדם צריך לשמור אותם. ואם מישהו שובר יסודות עקרוניים, זה בן אדם שהוא לאט לאט ישבור לך עוד יסוד ועוד יסוד ועוד יסוד ועוד יסוד, ויביא אותך לשאול תחתית. ולכן תשים גבולות מראש. ואם האדם הזה הוא אדם בלי גבולות, אז או שתלמד לחיות, זה התיקון שלך, שאתה צריך להתמודד עם אדם שאין לו גבולות, או שתיקח את החיים שלך צעד אחורה. מאותו אדם. אמת או לא, רבי משה? אמת גדולה. כן, רבי שמעון. בלשון יותר רכה, שבבא מאירי כביכול בדרך שלו, זה הדרך שכולם אמרו שלא כל כך כולם מסכים עם מה. לא, לא חס שלום. הרב אומר, לא יודע תמיד אם הם מדויקות, אבל כולם אמרו שהדרך של בבא מאיר, הוא היה תקמרו יותר מדי, הוא היה הכנוז והנלחם יותר. חס שלום, זה שתי דרכים בעבודת השם. כמו שהגמרא מספרת על אביי ורבא, שתיהם היו עומדים אצל רבא, אביי ורבא היו עומדים אצל רבא, הוא שאל אותם, מי ברא את העולם? מי האדון של הכל? אחד הצביע ככה, בתקרה בבית מדרש, והשני אמר לו, בוא נצא בחוץ, הצביע לשמיים. ואז הוא אמר, הדלעות, עוד שהם קטנים, יודעים איזה דלעת תהיה גדולה וטובה, ואיזה דלעת תהיה פחות גדולה. המפרשים אומרים מה הפירוש. למה זה בבית מדרש הצביע ככה, וזה אמר לו, בוא בחוץ? כי אחד ממנה מעבודת השם שלו הייתה לשבת בבית מדרש, ללמוד בישיבה, ומפה להצביע על השם, מפה לקרב את כולם לשם, מתוך הבית מדרש. והשני, עבודת השם שלו הייתה לצאת בחוץ, לקרב אנשים ולהסתובב, ואז להביא אותם לעבודת השם. זה שתי סוגים בעבודת השם. באמת היה עבודת השם, היה מסוגר בתוך עצמו, מקפיד, דקדקן, חי חיים של צמצום בתוך עצמו. בבשר היה חיים, חיים של ראש גדול, מחשבות גדולות, כמו רבי עקיבא. זה שתי דרכים בעבודת השם. והסתכל הרב שבאמר, הרב יותר כביכול אמר שהוא... קשורים הרבה בממיר, בעבודת השם שלו, אבל כל אחד בתפיסת עולם שלו, בבריאה שלו, כל אחד גם מה שהנפש שלו בנויה. האצבעות לא באותו גובה, כן? כל אצבע יש לגודל שלה. כל אחד יש לו את התיקון שלו. אני לא יכול לעשות את התיקון שלך, ואתה לא יכול לעשות את שלי. כל אדם יש לו את התיקון שלו בעולם. כל אדם צריך לאסוף, ללכת לשוק, לקחת עגבניות, מלפפונים, תפוחים, הכל, ולהכין לעצמו את הסלט. איך שהסלט שלו, אתה צריך לשמוע תורה ממנו, חידוש ממנו. מתלמידיי למדתי יותר מרבותיי, יותר ממה שהרבנים שלי לימדו אותי תורה, מהתלמידים, מהשאלות, מהדברים, מהתלמידים למדתי יותר. אדם צריך ללכת לשוק, לאסוף עגבניות, מלפפונים, ולבנות את החיים שלו. ואחר כך לדעת מה הקו שלו בחיים. הקו שלי ושל כל אחד זה קו אחר. אנחנו באיזשהו קו של קהילה שהולכים ומובילים קו של קהילה בדרך בעבודת השם. אבל בתוך הקהילה הזאת יש לכל אחד את המחשבה, את הנפש, את הראייה, את עבודת השם. כולנו באותו מסלול, אבל כל אחד הולך על המסלול. לא אחד הולך על השני, כל אחד הולך במקום שלו. הקדוש ברוך הוא קרא את הים ל-12, ראובן, שמעון, לוי, היה ביניהם חומה ממים, החומה הייתה שקופה. כולנו הלכנו, אחד ראינו את השני, אהבנו אחד את השני, אבל כל אחד הלך בדרך שלו. אנחנו באותו דרך הולכים. אז מה, אני אדרך עליך, אתה אדרך עליי? אנחנו באותו דרך, רוצים ללכת ביחד? לא, תלך לידי, שתינו באותו דרך, אבל אתה תלך איפה שהרגליים שלך יש להם מקום פנוי, ואני איפה שהרגליים שלי. איך אפשר, כבוד הרב, לתת לכל אחד, כבוד הרב, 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 כבוד נער הייתי גם זקנתי, נותנים את החיים שלנו 24 שעות, כל מה שיכולים, עד כלות הנשמה. נכון. חומים את זה בדמעות. לכל אדם, לכל עד כלות וחולים, עם סרטן, עברנו דברים הכי קשים, עד כלות הנשמה. עד כלות הנשמה, ומה שמעבר לזה, אז אנחנו בטוחים שכולם חכמים, ואף פעם, חוץ משתי אנשים, לא עונים בכוונה. לא, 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 לא. כולם עונים בכוונה. השאר כולם עונים. לפעמים זה נופל, עולה, יורד. מהניסיון שעברנו, שראינו שהסובבים שלנו עשו דברים לא פשוטים לאנשים, והבנו, אחד הקבלות שקיבלנו, שכל יהודי אנחנו נענה לו בעצמנו, ואנחנו נהיה גבאי של כל יהודי. זהו, אני אומר, זה מפחיד הרב להנחיל לכל יהודי שדרך שלא כביכול... אנחנו עוד פעם אומרים, אנחנו לא מורים של אנשים, ולא אומרים לאנשים. אנחנו בסך הכל אומרים דברי תורה, ומחכים
פנסים, פרוז'קטורים. כל אחד תיקח פרוז'קטור, תלך לבד, תאיר לך את החיים. כל השיעורי תורה, כל הספרים זה פרוז'קטורים. תיקח פרוז'קטור ותלך. כבוד הרב, שתכי הרבה תלמידים בעולם. ישמעו טוב, הרי זה לא פשוט. אי אפשר לחכות לו חסידות מאירופה, ואי אפשר לחכות לו כלום. זה משהו חדש, לא היה כזה דבר. שוב, הישראל לא היה כזה דבר בעולם. בבא סאלי היה לו דרך השם וקהילה שלו איך שנבנתה. בבא מאיר, רבי משה, כל דבר איך שנבנתה. שוב, הישראל זה משהו אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי. זה מצד אחד יש בזה משהו ספרדי, משהו חסידי, משהו ליטאי, זה משהו חדש, זה משהו אחר. והמשהו אחר הזה קשה לבנות אותו, והוא מורכב, ובונים אותו לאט לאט. בגרם אמת או לא. וצריך לדעת באומנות איך לשים את זה. איך לשים כך, איך לשים כך, איך לשים כך. דבר אחד כולנו אותו דבר, לא פשוט קסקטים. כבוד הרב, לדעת מה לדעת כבוד הרב, איך בן תורה אמור להתנהל בבין הזמנים? בין הזמנים, מה זה בין הזמנים? התקופות של תשרי. ושוב הישראל אין בין הזמנים. אין בין הזמנים. מה זה בין הזמנים? מה? כן, אדם שצריך קצת לנוח, תגיד, אני הולך לנוח. בין הזמנים, מה יש זמנים ויש בין הזמנים? זה גם אנחנו לא כמו כולם. אנחנו חריגים, אנחנו מחזיקים שרק החריגים שורדים. מי שם כולם הוא כולם. אנחנו חריגים, כובע חריג, דיבור חריג, מחשבה חריגה. להיות חריג זה טוב. זה עבודה כאילו יכול להיות ש-24 העבדות הכי בעולם, ואין מישהו שעובד כאילו יכול להיות בעולם. אין מישהו? אין מישהו שעובד כאילו יכול בשעות, בעבודה, זה רק כאילו, כבוד הרב, זה כמו... כולנו צדיקים. זה נותן לנו כוח. כשאתם צדיק שולחים לי שאלה, אומרים מראה ואיך מתחזקים, אז אנחנו לומדים מוסר. ילד קטן, בן 20, כמה, איזה עבודת השם, איך הוא משתדל, איך הוא כותב, איך הוא נלחם, זה נותן לנו מוסר. אנחנו לומדים מוסר מכל אדם. המנהיגים שלנו ישראל גדולה, מה... יש איזו אישה זקנה, מסכנה, שאנחנו מקפידים לענות לה כל הודעה, הראשון שמחפשים זה היא. כותבת לנו כבוד הרב, השתדלתי, נתתי 100 שקל צדקה, ובאיזה שמחה יש לנו מכל כזאת הודעה. איזה שמחה, איזה שמחה, איזה שמחה. איזה שמחה יש לנו מכזאת הודעה. כל בן אדם, וכל בן אדם, מתי שפתחנו את תשובה ישראל לפני 29 שנים, אנחנו שומרים את זה עד היום. היינו ילדים בגיל 20, וזה היה בזמן כזה שהתחלנו לבנות את הבניין בצריף בקריית מלאכי. ואז אספנו כמה אנשים שהם איתנו, ואמרנו להם, כל אחד יתרום משהו. מישהו תרם, אני אביא את כל הבניין. בסוף הוא לא יביא, לפחות זה נתן לנו ביטחון. אבל על הצ'ק הזה נבננו והתחלנו. הייתה איזו אישה מסכנה, אנחנו זוכרים השם שלה, באה למחרת, הביאה לנו חבילה של ניירות, היא חתכה אותם כל הלילה. הניירות האלה עד היום שמורים אצלנו. זה היה הצדקה הכי גדולה והכי טובה שקיבלנו בחיים. בשביל הכותל המערבי נשאר ולא נחרב, כי אותו תרמו העניים. כל דבר, כל אדם, מכל מלמדי הסכלתי, כל דבר הוא בעל משמעות עצומה, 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 עצומה. כן, צדיק. אבל נוח למה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות את התיבה ולהשאיר את נוח תחושות דרכים בצורה שהקדוש ברוך הוא לעשות. וגם כבוד הרב שאל למה אברהם אבינו... יש לנו שאלה, איפה הזמל של התיבה הלך? הרי התפנו שנה, הלכלוך הזה לא עלה לשמיים, הלכלוך הזה, הרי כל האדמה, הכל היה בוער מאש. זה היה מים מותחים, זה לא היה מים קרים. מרותחים מגיהנום המים היו מותחים. כתוב שכל טיפה שירדה למבול, ירדה דרך גיהנום, מהאש של גיהנום. כל טיפה הייתה אש של גיהנום. בצוהר תעשה לתיבה, מחלוקת האם זה היה יהלום או חלום. עד הצדיקים גם שם בערך התנים, אנחנו כותבים את זה, כן? אז כבוד הרב שאל על אברהם אבינו למה הוא עשה הכנסת אורחים בבית שלו, והוא לא עשה, והוא לא הקים אוהל בחוץ, כי הוא מכניס את כולם אליו. כבוד הרב תירץ שהאדמה מרוב שהיא, מרוב תשחט הארץ מפני אלוקים, שהיה צריך 3 טפחים כתלם המקדשה להוציא את הטומאה מהאדמה, ולכן צריך לשטוף את כל העולם במים כדין מקווה. ולגבי אברהם אבינו, כבוד הרב תירץ,
אברהם אבינו, הוא היה בזמן שכולם היו כופרים, ואף אחד לא היה מאמין, אז הוא לבד, לא יכל בחוץ ללכת ולחזק אנשים. בתוך הבית שלו, הוא הקים כמין תיבה, כמו שנוח היה צריך תיבה כי על כל העולם היה תמה, אז גם אברהם אבינו הקים תיבה, שבה הוא הצליח להחזיק, להכניס את כולם, ששם הם רוחות ודברים בלכת הזה. וכתבנו גם, כתוב בו אל התיבה. איך כותבים לאות של התורה, מה זה תיבה? תבוא, תיכנס בתוך התיבה, בתוך התורה. אות, קוראים לה תיבה, בתוך התיבה, בתוך התורה תיכנס. יואל צדיק, אנחנו רוצים לומר, לשאול מה שצדיק, את האלה טוב, צדיק, גדול, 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 גדול. מי צדיקים רוצה לומר עוד דבר? ואתם צדיק, לא שמענו אתכם היום, והוא עומד עליהם, אתם עומדים. עומד עליהם, נו, תגידו לנו משהו. מי רוצה להגיד משהו? כן, צדיק, אבי מרציאנו. רק המילה על המתנה הכי גדולה שהקדוש ברוך הוא, יחסדו יתברך, זה נתן לנו, זה אומרים חז"ל, שהמתנה של האמונה, נתן לנו אמונה מקדון, מאמינים בו. כבודו, וגם זה, אנחנו לא יודעים מה זה אמונה. צריך להאמין אמונה אמיתית. הרבה אנשים, האמונה שלהם היא אמונה, יש בן איש חי שאומר דרגות באמונה. הבן איש חי אומר, יש אמונה, הבן איש חי מספר ואומר. אומר, הביתו של רבי חנה בן דוסה, בן תרביון, הביתו של רבי חנה בן דוסה, שהיא הייתה מאמינה את הצדיקה, הדליקה מי שאמר השמן שהדלק, כלומר, לחומץ שהדלק וכו'. באה אלי, הייתה כל יום שישי, הייתה, אני הייתה מדליקה את התנור כמו שזה מבשלת, לא היה לה כלום, באה שכנה, אמר לה, אין לך כלום, סתם את מדליקה שם, היא אמרה, תכנסי למטבח, היא ברחה לחדר, והיא הלכה, ובסוף היה נס היה לחמים. אומר הבן איש חי, לא הלכה איתה למטבח, כי היא פחדה שאין שם לחם. אומר הבן איש חי, זה נע פלום. ואז מביאה בן איש חי סיפור על רבי אברהם גלנטי, שלא היה בירושלים גשם, והמלך אמר, אם לא ירד גשם, אני ארוג את היהודים וכו' וכו'. הוא אמר לכולם בקיץ וכו' ללכת לקבר של שמואל הנביא, והוא לבש מעיל ומטריה וכו', והלך עם מעיל ומטריה. השוטר אמר, איפה אתה הולכה? מותר לו סתירה? אמר לו, לא. וחזרו וירד גשם. הוא אומר, זה אמונה שאדם קופץ לאש ומאמין, אמונה שלמה. יש אנשים שהולכים לרב ומבקשים ברכה. אם זה לא מפריע, תרמתי קצת, יהיה, לא יהיה, ניסיתי. זו אמונה פגומה. אמונה זה אמונה שאדם בטוח ב-100% שזה יהיה לו. אותו דבר, שתי אנשים מתפעלים 18, אחד בטוח יענו, אחד... אמונה זה אמונה שאדם לא רואה כלום, זה מה שיהיה. וגם אם לא יהיה, השם יודע למה. זה אמונה, ואמינו בשם משה עבדו. אמונה זה אמונה, זה לא סתם איזה כלל, חנות שיש לה בחוץ, איזשהו שלט כשר. תבדוק את הכשרות, תבדוק את האמונה. אמונה זה לא להגיד אני מאמין. במה אתה מאמין? אתה מאמין רק אם טוב לך? אם לא טוב לך אתה לא מאמין? אמונה זה משהו עמוק מאוד, זה סמלי להגיד אמונה, אבל לנתח, לרדת לעומק של האמונה, זה משהו עמוק עם שורשים חזקים ביותר אמונה. אנשים בתמימות של אמונה הפכו עולמות בתמימות של אמונה. ואנשים עם תורה ופלפול והכל בלי אמונה, חמור נושא כמין. יש אנשים שתלמידי חכמים אין להם אמונה. אז טוב, גם הקומפיוטר הוא, יש לפעמים שעס, זוהר, הכל, תעמוד לקומפיוטר. מה ההבדל בין אדם שלומד תורה וזה בראש שלו, אבל הוא לא מבצע את זה ואין לו אמונה, לבין מחשב שיש בפנים גמרא, שעס, חומש, אז תכבד את המחשב, יש בפנים גמרא, שעס, חומש, הכל. אדם צריך שהתורה, וחיי עולם נטע בתוכנו, שהתורה תהיה נטועה בתוכו. שם טוב שמראה את זה יפה עם, עם הבחור הזה שלא ידע לקרוא, והבעל שם טוב סידר לו את הסימניות בסידור. ואז כשנפל לו כל הסידור וכל הסימניות נפלו לו, אז הוא רץ אחרי הבעל שם טוב, והוא רואה את הבעל שם טוב, זורק את הגרטל שלו, כמו רבי אברהם, זורק את הגרטל שלו, והוא עבר בנר. והוא גם זרק את הגרטל ועבר בנר. ורק כשהוא מצא את הבעל שם טוב, הוא אמר לו, אה, רב, אני צריך סימניות. הוא אמר לו, אם ככה אתה לא צריך סימניות. גם יש סיפור שידוע אצל כמה חסידים,
אישה הולכת לבית כנסת רק אחרי החתונה, כן? באיזה חסידויות אלה? יש חסידויות כאלה שרק אחרי החתונה אנשים הולכות לבית כנסת. אז זה, הם היו מדקדקים על הפסוק ואומרים, שמחתי באומרים לי. מה פה שמחתי באומרים לי? קדוש, כתוב, הרי את מקודשת לי. אז שמחתי, אני שמח באומרים לי, מתי שאומרים הרי את מקודשת לי, באומרים לי בית השם נלך. אז אפשר ללכת לבית השם. זהו צדיקים, מי שרוצה לומר עוד דבר, מה? צדיק, ספר דבר, זוהר הקדוש בכל הכוח. חייב לחזק, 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 לחזק. שהיינו צריכים מסירות נפש של כל הקהילה. חייב להעלות את זה בהמון המון המון סיומים. אז מחר, בבקשה, לעמוד על זה חזק. בבקשה מכל בני הקהילה הקדושה, להשתדל למסור נפש על הזוהר הקדוש, ברוך השם הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו. בקפה באלו, לקידוש השם עצום, קפה באלו שנה הבאה, יהיה קידוש השם כפול ומכופל, ואת השם משיח צדקנו. אמן. בבקשה כולם, כולם, איש ערב יומה חזק, שיהיה קידוש השם עצום, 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 עם הזוהר הקדוש. ואת השם הצלחה, ברכה וישועה, אנחנו נעלה 5 דקות ונרד לדבר כמה אנשים.